לגדול בידיים טובות. השכונה של הופ, ישר למצלמה. תודה שהצטרפתם אלינו לשכונה של הופ, ישר למצלמה, וברוכים הבאים לצ'ימי צ'ורי. צ'ימי צ'ורי. סליחה, אני פשוט קיבלתי אוזניות חדשות מביפיפ. ערוץ הבישול של מולי וצומי. היום אנחנו נכין את הקצפת המפורסמת של השף מריו לפסטה. קצפת מטורפת. כן, מוכן? בונג'ורנו אמיצ'י, שלום חברים. היום אנחנו נכין קצפת מטורפת. קרמה בליסימה. שמנת מתוקה. חלב. סוכר. פודינג וניל. ומקציף. הסוד של קצפת מעולה הוא לעצור בדיוק בזמן, ככה שגם אם תהפכו אותה, היא לא תיפול. זה בליסימו. להתראות, חברים. צ'או, אמיצ'י. לא רע. טוב, כל מה שמריו יכול לעשות... מולי וצומי יכולים לא פחות! מתחילים להכין קצפת? מטורפת! נכניס לקערה, קודם כל, שמנת מתוקה. שמנת. מספיק. עכשיו אנחנו נוסיף סוכר. סוכר. חלב. חלב. ומרכיב אחרון, פודינג וניל. יפה. עכשיו, צומי, נערבב את הקצפת בעזרת המיקסר שלנו. כן! או יותר נכון, נקציף אותה. נראות, ו... אמרת משהו, צומי? לא, רק עשיתי... אני עוזר למיקסר. אוקיי. ממשיכים. אוי! סליחה. צומי! מה? זה מוישלה, השכן שלנו מלמעלה. הרעש של המיקסר מפריע לו לשמוע מוזיקה. בסדר, גם הרעש של המוזיקה שלו מפריע לשמוע את המיקסר. זה מפריע לי. צומי, אבל אנחנו צריכים לדעת לכבד את השכנים שלנו. בסדר, כשהקצפת תהיה מוכנה, אני מבטיח לכבד אותו. אני באופן אישי עולה ונותן לו חלק מהקצפת. צומי, צומי, רגע. מה? לתת למוישלה את הקצפת שלנו זה לא הפתרון. אבל לעלות אליו למעלה זה כן הפתרון. אבל הקצפת לא מוכנה, מולי. לא צריך אותה. אתה יודע מה צריך? צריך שתשאיל לו את האוזניות שלך. ככה הוא יוכל לשמוע מוזיקה, ואנחנו נשתמש במיקסר. שם ביקום, אני עולה אליו עכשיו! מוישלה! ממש עוד שנייה צומי יחזור, ואנחנו נוכל להמשיך ולהכין את הקצפת שלנו. נתתי לו והוא כבר עם האוזניות עליו. מצוין. ממשיכים. והנה הקצפת שלנו. עכשיו אנחנו רק נבדוק שהיא מושלמת. שים לב. מולי, מה אתה עושה? מושלמת! מולי, לא ככה בודקים אם הקצפת מושלמת. ככה בודקים, אני אראה לך. היא מושלמת. תודה שהייתם איתנו בשכונה של הופ, ישר למצלמה, ולהתראות בפרק הבא של צ'ימי צ'ורי. ערוץ הבישול של מולי וצומי. בתיאבון. השכונה של הופ, ישר למצלמה. שלום לכל צופי התוכנית, וברוכים הבאים לעוד פרק של השכונה של הופ, ישר למצלמה. עם פרופסור בומר, שזה אני, סיגי, המערכת החכמה, וכמובן השאלות שלכם, התשובות המעולות ו... לפעמים קצת תקלות. ובלי לבזבז עוד שנייה מיותרת, נעבור מיד לשאלה של ילדה נהדרת. שלום, אני נויה מאשקלון. יש לי כלב ששמו אדי, ואני אף פעם לא מצליחה ללמד אותו לדבר. למה כלבים לא מדברים? תודה פרופסור, תודה סיגי. איזו ילדה מיוחדת, ושאלה מדהימה. גם אני מאוד אוהב כלבים, וגם הם אותי, אני חושב. ועכשיו, ללא כל תקלה, מיד תגיע התשובה לשאלה הנפלאה. סיימתי את הטעינה, התשובה מוכנה. רק רגע, סיגי. הפעם אני מסתדר לבד. הכנתי הסבר והדגמה, משהו מאוד מיוחד. אין בעיה. אם הפרופסור...
הפרופסור מסתדר, אני זזה לסדר משהו במקום אחר. נוי היקרה, התשובה לשאלה ברורה. בוודאי שכלבים מדברים. הם פשוט עושים את זה ממש ממש בשקט. בין הנביחות הם מדברים בתדרים שאפילו אנחנו לא שומעים. אבל פרופסור בומר כל יכול. ואני הכנתי לנו אוזניות איתן נוכל לשמוע הכל. ובכן, עם האוזניות האלו שמגבירות כל לחישה לצעקה מחרישה, נוכל לשמוע את כל דיבורי... כל דיבורי הכלבים. עכשיו אני רק אחבר את הכבל המגבר. רגע. טאדה! ועכשיו כל מה שנותר הוא... יפה. ועכשיו רק נותר לרחוץ על הכפתור. איזו התרגשות. אולי אפילו נשמע אותם שרים? בשם כל המחשבים זה לא מדויק. כלבים לא מדברים משפת בני האדם. מוכנים? מיד מתחילים. סיגי מדווחת על תקלה. שלוש. הולכת להזעיק עזרה. שתיים, אחת. סיגי, סיגי. סיגי, את עדיין כאן? יכול להיות שהאוזניות הם לא היו הפתרון. סיגי, אפשר לקבל עזרה? אל דאגה, פרופסור. סיגי כאן לסדר את הבלגן. נויה שאלה אותנו, למה כלבים לא מדברים? ובכן, נויה, האמת היא שפרופסור בומר צודק. כלבים כן מדברים, אבל לא בשפה שאנחנו מבינים. הנביחות שהם משמיעים שונות מהקולות שאנו בני האדם משמיעים. כי מיתרי הקול וצורת הפה שלהם שונה משלנו. מצד שני, לכלבים יש דרכים אחרות לדבר זה עם זה. כאשר הם עושים קקי או פיפי ברחוב, הם מסמנים לכלבים אחרים שהם היו במקום. וכך הם מעבירים הודעות. בדיוק! זו הסיבה שכלבים מרחרחים כל הזמן את האדמה והמדרכה והעצים. אולי מישהו שלח להם הודעה? מעניין מאוד. תודה, סיגי. איזה מזל שאת כאן. אם הייתי כלב, הייתי מקשקש עכשיו בזנב מכאן לכאן, מכאן לכאן. נוי, זו התשובה. ולכם הצופים, תודה שהייתם איתנו בעוד פרק של שאלות מהבית עם בומר וסיגי. ותזכרו, תמיד להמשיך לשאול, כי כששואלים... דברים חדשים מתגלים. נכון. אז נתראה בפיצוץ בתוכנית הבאה. להתראות.